אנחנו בית היוצר, עדיין יש יוצרים, עדיין יש בית, יש פה ים, יצאתי לנשום קצת וזה הזכיר לי שלא נשמתי ים כבר איזה חודש וחצי, אז כבר הייתה סיבה מאוד טובה להגיע לכאן ולשיר לכם. אני מבין שאנחנו בערוץ 24, ערוץ של מוזיקה ישראלית, בתקופה לא פשוטה, אך יחד עם זאת יש בה משהו יפה. מעבר לזה שיש אנשים חולים ולא עלינו גם מתים, גם אני לא חסין מהדברים האלה, יש בכל זאת משהו שאנחנו יכולים ללמוד מהתקופה הזאת. יש איזה שקט שמחלחל ומלמד אותנו שכמה דברים לפני המוזרות הזאת לא היו הכי טובים, ואני מקווה שנחזור שהם יעלמו הדברים האלה. אפתח בשיר שכתבתי אותו במקור לאלי קיינשטיין, זכרונו לברכה, ואני אספר לכם בהמשך, בזמן קצר שיהיה לי, על קשר שלי לאריק ובכלל. בין אפל הנסתר בעולמנו אמר, אומרים יש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, מחכים לבואה. בין אתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, יש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, מחכים לבואה. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי לאמת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש בי אהבה והיא תנצח, יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש בי אהבה והיא תנצח. בין הילדות לזקנה, בין השפיות לשינה, יש עוד תקווה, אם לזה אהבה, מחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, יש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, מחכים לבואה. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי לאמת, ישנה אהבה. בואו נשמע אתכם, אני ארגיש אתכם. שומע אתכם בבית, יש בי אהבה. יש בי אהבה. יש בי אהבה. והיא תנצח. כמו שאתם רואים, יש פה מחיאות כפיים סוערות. הצלם הזה שעומד פה בצד ימין מזכיר לי סיפור של ויסוצקי. ויסוצקי ביותו חי ביקש שאני אמות, על עצמו אמר, אל תבנו לאנדרטה. עכשיו, אני לפני השידור ביקשתי שלא יצלמו אותי באוזן, כי אני לא אוהב את זה, ולא רק רוסים עכשיו, גם ישראלים. אתה יכול לזוז בבקשה מהאוזן שלי לכיוון כזה שאני לא אעשית את דעתי בשירים היפים שאני אעשה לקהל, לכיוון כזה לא פרופילי, בבקשה. אני אכבד את זה מאוד. ואנחנו נמשיך. אנחנו מתקרבים לימים של כמה מוקדי זיכרון מאוד לא פשוטים. אחד מהם זה יום השואה, שאגב אני מופיע בטקס מרכזי הווירטואלי הראשון, נראה לי, בהיסטוריה של ישראל, מחרתיים. ושני זה יום הזיכרון. לשניהם, לצערי, יש לי קשר
לא מבוטל. יום השואה הזה, כי ההורים שלי, אתה מתקש לצנם לי את האוזנה? לא? אוקיי. אני רגיש באוזניים פשוט. וגם יש לי מתחת לאוזן איזה בטן שבולטת, אני לא רוצה שיראו אותה. וגם הפרופיל שלי הוא עם סנטל כפול, אתם יודעים. יש לי הרבה מגרעות, אבל יש לי הרבה דברים טובים. יורב פה מסתובב והוא יספר לכם, הוא מכיר אותי טוב. בקיצור, אז היטלר סידר להורים שלי הרבה דברים בזמן שהם הולידו אותי, שעברו בירושה גם ממנו. אבא שלי ננטש בגיל 9 ואמא גם אכלה לו מעט צרות. ובשלום הגליל, שמצאתי את עצמי בגיל 17 וחצי ולא ידעתי מהאויב, איבדתי חבר בשריון. אז לשניהם יש לי איזה קשר נורא מוזר. ומה שעולה לי עכשיו זה לשיר לכם שיר שנקרא שער הדמעות, שבעצם לפעמים אנחנו מגיעים בתור בני אדם למין מצב שחוץ ונפקות לא נשאר לנו שום דבר. כשהאדם מאבד את הטעם, מתייאש מכוחות של עצמו עליו לפנות לשמיים, יש שם מי שמקשיב רק לו, ואז מבלי לדעת כלום אדם מאבד מענה, מחשבות חדשות, מילוי וקידום מכיוון טוב ושונה, אחר כך הוא שוב נופל, שוב מתחיל לסנוא ונסנוא, מרגיש רקנות מחומר מרוח, בקושי דוחף את עצמו. כל השערים ננעלו חוץ משער הדמעות, דרכו הדרך לחופשי, במסתרים תבכה נפשי, הוא נופל כבר בלי חומר דלק, הכל רקני וזר, גם בעבודה, גם בתוך הבית, מרגיש מבפנים שום דבר, לפעמים מעדיף את החומר, לפעמים את הרוח הקרוע מכל כלום, לא רוצה, רק רוצה לנוח, רק רוצה להתרסק וליפול, ועוברים חודשים של טוב ורע, הבלבול רק גובר וחונק, עד שאין כבר מוצא מתוך הפיצה, הוא קם ובוכה וצועק. כל השערים ננעלו חוץ משער הדמעות, דרכו הדרך לחופשי, במסתרים תבכה נפשי, אז לא בכי מרפו לידיים, פשוט האדם כבר מבין שלבד קצת קשה, צריך מינימום שניים, כך יתגלה אלוקים, ואז הוא בונה לו כתר, כי זאת מטרה עליונה, מתחיל להבין שהכל תרנוי רק בו, בחברה הנכונה, מצד אחד זוכה לכתר, מצד שני לשפלות של עצמו, אין כלום בעולם הזה, רק אלוהים. אדם מאמין בכל דבר כשהרע לא, כל השם התחלתי עם יש באהבה, והסיפור הזה עם אריק איינשטיין
הוא מאוד מיוחד בשבילי, כי בעצם אני הגעתי לישראל בגיל 16, והכרתי את מיכה שיטרית, עוד רוסי אחד ונחמד, ובעצם כמו בבדיחה הזאת שהרוסי פוגש מרוקאי ויוצא ביחד החברים של נטשה. וכתבנו המון דברים ביחד, וכל הזמן חיפשתי לפלס את דרכי, להרגיש ישראלי, להרגיש שייך, להתקדם בשפה, וזה לא הלך בקלות. כל הזמן הרגשתי קצת זר, עד שהוא בא אליי הביתה, כן. אריק איינשטיין עם מכנסי חקי שלו, השלושת רבעי, והוא יושב אצלי בבית ומדבר בגובה העיניים, כפי שמעט מאוד אומנים יכולים לדבר, כי הרבה מאוד אומנים הם בגובה שהוא הרבה מעל העיניים. וגם אני לפעמים, לא שאני בא עכשיו להעביר ביקורת, חס וחלילה. הוא יושב ומדבר ומדבר ומדבר, ואני אומר, אני לא מאמין, יושב פה אריק איינשטיין. זה שהמציא את המוזיקה, לפחות חלק נכבד מהמוזיקה הישראלית. ואני חושב שבדיעבד, כי הכל בדיעבד, אריק העניק לי סוג של תעודה. ארקדי היה כתוב שם, בתעודה הווירטואלית, כמו היום, כזה הכל וירטואלי. ארקדי, אתה כבר לא עולה חדש, ואני מאוד גאה בזה שכתבתי לו שירים, ולא מעט שירים. ואני אשאיר לכם עוד שיר שכתבתי לו, בגללך זינגרה. קוסם שולף שפן, כמו מלצר שעורך שולחן. אני אוהב אותך, אוהב אותך כל כך. מאבד את שיווי המשקל, אני מאבד את עצמי ובכלל. אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך בגללך, לילה לא לילה. מתאבד שקופץ ממגדל, כמו אסטרונאוט אבוד בחלל. אני אוהב אותך, אוהב אותך כל כך. מאבד את שיווי המשקל, אני מאבד את עצמי בתוך הלב שלי, כי בגללך, לילה לילה, בגללך, אני למד, בגללך, כלום לא לך. בגללך, לילה לא לילה, בגללך, אני למד, בגללך, כלום. תודה רבה. לפני 3 שנים יצא לאלבום שלא כל כך הצליח. עשיתי הרבה אלבומים, וכמה מהם לא הצליחו, כמה מהם אפילו אפשר להגיד אולי לא הובנו או לא הבינו אותם, ואני לא מאשים אף אחד, כי באמת
בשביל להבין כל מיני דברים בחיים, לפעמים אנחנו צריכים זמן, ועכשיו שיש לו, יש לנו המון זמן לשבת ולהבין כל מיני דברים. ולי קורה המון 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 הבנות, דווקא מאוד מיוחדות. ביחד עם החרדה הקלה לחלות, כי גם אני בקבוצת סיכון, יש לי קצת לחץ דם, קצת סוכר וזה, אז אני נשמר. יחד עם זאת, יש הרבה מאוד תובנות מיוחדות על אולי חדר לכאן לרגע איזה טעם, איזה ניצוץ, שעולם, של עולם חדש, של חיים חדשים, שמשהו בהם כן בסך הכל טוב. זה נכון שיש לחץ עצום על הפרנסה ודאגה, ואני עם כולם, כי אני באותה קבוצת סיכון כלכלית גם, אבל יחד עם זאת, כמה זמן פתאום אנחנו, יש לנו קצת לקרוא, קצת לחשוב, קצת לחבק את הילדים, קצת לעשות דברים, כי אני בימים לפני הקורונה רצתי לפחות 15 שעות ביום בשביל להיות רלוונטי, המילה הזאת של רלוונטיות כבר הרגע אותי, כי בעצם כולם רוצים להיות רלוונטיים, כולם רוצים לקנות 200 יחידות של נדלן, כולם רוצים להיות גדולים, עשירים, ובסוף הם מתים ולא לוקחים כלום לבור הזה ששמים אותם ואותנו. ובאלבום הזה היה שיר שנקרא לאהוב או למות, שהוא בעצם שיר הנושא של האלבום. ולמה לאהוב או למות? או למות? כי לפחות מבחינת התובנה, כי גם אני, מה שנקרא, ליישם את התיאוריות גם של שיריי, להיות כזה מיוחד, שמה שאני שר גם אני עושה, אני לא אגיד לכם שאני כזה גורו, אבל בכל זאת הרעיון שם הוא נורא מיוחד, כי כשאומרים לנו בוא תאהב, אז בעיקר גבר ממוצע יגיד מה, עכשיו אהבה וזה, זה... אבל כשאומרים לך, אם אתה לא תאהב, אתה מת, אתה פתאום אומר, רגע, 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 אולי שווה לי לאהוב. אז כאילו אני חושב שאם בדרגה הזאת של מושג אהבה, אם נגיע למושג שווה, כדאי, רצוי לאהוב, אולי אנחנו נגלה, כי אני חושב שנכפה עלינו, אני לא אגיד מאלוהים, כי אלוהים זה מילה גסה גם בשבילי בגלל השואה והכל, אבל נכפה עלינו מאיזשהו כוח טבע, איזה חוש חדש, אולי נקרא לו דאגה לזולת, לצורך העניין. כי אפילו אם מישהו באיראן לא עלינו, נגיד, יחטוף איזה וירוס עוד יותר קשה, יהיה לנו שווה לרפא אותו, כי אם לא יגיע אלינו. זאת אומרת, אנחנו מגיעים למצבים, לתקופה שהמושג אהבה, כי לאהוב את שלך זה הכי קל, אני אוהב את ילדיי, אני אוהב את אשתי, אני אוהב את כל מה שקרה, שלי, את שלי אני אוהב, אם זה הבת של שכן שפתאום נופלת לו עלינו לסמים, מה אכפת לי? עד שזאת הבת שלי למשל. אני סתם נותן לכם דוגמה. פתאום זה נהיה כזה, רגע, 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 זה שלי. אבל אולי שווה לי שגם של השכנים תהיה בסדר. זאת אומרת, יש פה מושג חדש שנקרא לאהוב או למות, או שווה לאהוב, כדאי לאהוב. וזה השיר הקטן מתוך האלבום הזה שבתקופת לפני קורונה אף אחד לא היה לו אכפת מהמילים שלו. אני חושב שהיום המילים האלה יקבלו משמעות קצת שונה. על גשר צר אני עומד היום בין הכרה להתרסקות מלב נשבר שכבר הפסיק לפעול מעין ברירה של התפקחות הזמן שרף את כל החלומות בלי סברים, בלי רחמנות חסרי עונים חיפשנו ברחובות טיפה של חום בים כפור לאהוב או למות לא נשאר עוד דבר לאהוב או למות כל השאר נשבר לאהוב או למות אין למה לחכות לאהוב או למות לאהוב
סיכם קריין קודם, המשחק נגמר בעוד טעות, כי אין שום סם ואין תרופה יותר, רק לאהוב או נמות, לאהוב או נמות, לא נשאר עוד דבר, שער נשבר, לאהוב או למות, אין למה לחכות, לאהוב או למות, לאהוב די פתק שאני צריך בשבילו לעשות משקפיים, ביותי אדם מבוגר. 20 דקות לסיום. חבר'ה, תצביעו. אנחנו רוצים 40 דקות את ארקדי. שליחו אס-אמסים, מחאות. סתם. בכל מקרה, אז אנחנו נתקדם, נדלג על שירים. אכלתם אותה. אכלנו אותה, כולנו. אני אלך על חדר משלי. חדר משלי זה בעצם שיר ש... נולד בעקבות התמוטטות עצבים שקלטה לי בגיל 30, זה נמשך עד היום, אני 57. אבל כל ההתחלות קשות וכל הדברים בהתחלה נורא גדולים. וישבתי על ספסל בעיר, והייתי די ממוטט, ועבר שם טוב לוי, מוזיקאי שהרשה לי לגלות את שמו חבר, ואמר לי, מה אתה נראה ככה? אמרתי, וואלה, הכל זז לי, האישה זז, הבית זז, אולפני זז היו, אז גם זזו. כל זז. אז אמר, בוא תזוז אליי הביתה ובוא תכתוב אצלי משהו, אולי, או תרגע, או תשתה איזה תה. וישבתי אצלו בחדר, והוא הלך להכין תה או קפה, ופתאום באמת נרגעתי, וכאילו בא לי מלמעלה. מילים ולחן באותו רגע. שמעתי, פה, יש לי חדר משלי. ככה לפעמים שירים נולדים, ואני רוצה להגיד לכם שכנראה זה בגלל חברים, כי חברים... לא משנה אם בזום או בפיזי. חברים זה הרבה דברים, הם יכולים להוציא אותנו מעצמנו, ממצבים. הנה, עכשיו הגעתי בזכות החברים שהזמינו אותי לפה, ראיתי ים, קצת זז להמוח, קצת יצאתי מעצמי, קצת פחות חרדות, מחשבות, דאגות. חדר, משלי. וגם החדר הזה שאנחנו יושבים שם, כן, כן. החדר האינטימי שלנו שעכשיו... אנחנו מעבירים שם הרבה, הרבה זמן בהסגר מהחיידק המוזר הזה שבא עלינו. וירוס, וירוס. יש לי חדר משלי, ובחדר ישור. זה כרגע לא אני, או אני בשחור. זה נמשך כמעט שבוע, זה כבר כמה ימים. אם תשאל אותי מדוע, זה עמוק בפנים. תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לאטום אוזניים, ולא לעצום עיניים. לא לעזוב ידיים גם בימים קשים, אפילו בימים קשים.
יש חלום משלי, ובו אני נח. כמה כל זה יימשך, כמה שמוכרע. בינתיים זה שבוע, זה כבר כמה ימים. אם תשאל אותי מדוע זה עמוד, זה בפנים. תתגבר, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לעצום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעזוב ידיים גם בימים קשים. תשאירו איתי. תתגבר, תתגבר, כך אומר להכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לעטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעזוב ידיים גם בימים קשים, בימים קשים, בימים קשים. תודה רבה לכל הקהל המסור פה. חברים של נטשה, להקה כזאת, שמעתם? גם קיבוץ גלויות, כל המקום הזה הוא קיבוץ גלויות, כל אחד שם בצבע. אני רוסי, מיכה מרוקאי, ז'אן פול אלג'יראי, קוזו חצי הודי, חצי ספרדי, מיקי תימני. והנה נפגשים מכל קצוות תבל, ילדים בני 15-16, מקימים להקה. וזה רק יכול לקרוא נראה לי בישראל הדברים האלה. ואיך זה התחיל? אני הראיתי למיכה תמונות. מהעבר של ההורים שלי. והשפה שם דודה שלי ודוד ואבא שלי, והדוד החזיק גיטרה. אז מיכה הצביע על זה ואמר, הנה נטשה ואלה החברים שלה. אז ככה המצאנו לזה את השם הזה. וקרו המון דברים, כאילו, יש לי מעט דברים, מעט זמן פה סימנו לי סימונים, כמו בשיר הזה של בוב דילן, שהוא זורק ניירות, כתבו לי, נשאר לי מעט זמן. אז אני אתמצאת. בגדול היה רק ערוץ אחד, וישבנו שם נורא מקובצים. אני הייתי עם חליפה של חורף בקיץ, אצל רבקה מיכאלי. מיכה עשה עם הרגל ככה, מין קפיצים כאלה של התרגשות. ואני דיברתי במבטא רוסי כבד, אין לנו מה לאכול, אין לנו איפה לגור. ומיכה הוא בחור מאוד חכם, אבל נתקע לו, אז הוא כל הזמן אמר, את מבינה? את מבינה? מזל ששלמה ניצן הציל את המצב ואמר, נו מיכה, ואיפה אתה גר? אז מיכה הצביע עליי, אמר, אני גר אצלו. והחיים למחרת כבר נראו לו אותו דבר, כי באמת ערוץ אחד זה 100% רייטינג. והאמת היא שלא חסר היה אז כלום. ערוץ אחד, סרט יום שישי כזה נחמד. לא כל השפע וכל הזה מספיק. אז אני מאחל לנו גם שנסתפק במועט ושכל הדברים האזוטריים, אני יודע שבעלי מסעדות למשל עכשיו מאוד סובלים ואני מזדהה איתם כי היה לי לא מעט מסעדות, אבל גם שם הדברים יצאו משליטה ופרופורציה, כי לאכול ארוחה ב-500 שקל, שגם אני התנסיתי בזה לא מעט, אני חושב שזה קצת יאיר ליקום. אפשר לאכול דברים יותר פשוטים ולא פחות טעימים. ואני מאחל לכל השפים האלה שבאמת יאמצו את עצמם מחדש בדברים של אוכל עממי פשוט, כמו ברחוב החלוץ בחיפה, פלאפלים טעימים, אפשר קצת יותר גבוה, אבל לא צריך גם להביא את זה לחימת כמין שרצה כאילו זה נער שנשפח. אפשר לאכול טעים ופשוט. אני לא חס וחלילה לועג להם, או זה, אני מאוד מזדהה עם הכאב שלהם,
אבל באמת המון המון דברים יצאו מחוץ לפרופורציה, בעין של נוקרה ויומרנות והזיות, בקיצור. ואני הייתי חלק פעיל בהזיה הזאת, ואני מקווה שאני חלק פעיל גם בחיים חדשים אחרי הקורונה, ולגלות, הנה כמו שהערכתי עכשיו את הים, וזה. ומערכתי פה את הזמן בכדי לסיים בשיר שנקרא אם כבר לבד, שיהיה בתנועה, שנתחמם, שלא נקפא, שלא נשתגע. אני אסיר תודה לכם על זה שהייתם איתי, לכל הצוות פה, למיכה שיטרית שכתב את המילים פה, ואת הלחן כתבנו ביחד, ולכל מי שבכלל עזר לי. אני לא עשיתי שום דבר לבד בעולם הזה. אם אני מסתכל על כל פריט, על כל הישג, על כל פרס, על כל תקליט זהב, ומחרתי פה קרוב למיליון וחצי תקליטים, ואני מסתכל על כל פיפס, ואני אומר, לא עשיתי את זה לבד, תמיד היה שם עוד מישהו. וזה גם זמן טוב להודות לזמיר גולן, שכתב אותי את לאהוב ולמות, וזמן טוב להודות לחיי משפחה שלי, לאשתי הקרה סימה, למאי, לים, אני אוהב אתכם. בעזרת השם, בקרוב נצא לעולם טוב יותר, נקי יותר, מריח טוב יותר, ופחות מהיר לכיוונים שמשחיתים אותנו ומאלצים אותנו להשתמש בתרופות הרגעה, בסמים, באוכל לא מאוזן, כי אנחנו לא נהנים, אנחנו כל הזמן רוצים להשיג עוד ועוד ועוד ועוד. ולא שאני כזה אמרתי לכם איזה קומר מטיף, אבל אני באמת מאחל לזמנים פשוטים יותר, עם הנאה מהדברים הפשוטים. ולא כמו בעבר, ולא כמו שדובר, הכל עומד, לא עוזר. עצב, גשם, אהבה, לא משנים דבר. משהו מת, משהו נגמר. אהבה רחוקה ברכבת תחתית שחוצה בלונדון, איזו שהיא כיכר. לי כותבת, קצת קל עכשיו, מתי אתה בא? מיליוני אנשים לבד, כבר לבד, אז שיהיה בתנועה, שנתחמם, שלא נקפא, שלא נשתגע. מיליוני אנשים לבד, ואם כבר לבד, אז שיהיה בתנועה, שנתחמם, שלא נקפא, שלא נשתגע. זה משתנה, אבל לאט, ומשנה כל כך מעט, איפה אני פה ואיפה את לא כאן, את בראש, את ברכבת תחתית, ואולי את בכלל לא אמיתית. והמצאתי שיקר ושאכפת לך, מתי אני בא? כי מיליוני אנשים לבד, ואם כבר לבד, אז שיהיה בתנועה, שנתחמם, שלא נקפא, שלא נשתגע. מיליוני אנשים לבד, ואם כבר לבד, אז שיהיה בתנועה, שנתחמם, שלא נקפא, שלא נשתגע. אז תודה רבה שהייתם איתי. ביום חמישי הקרוב אני עושה איזה שידור חי בפייסבוק שלי, מאיזה מקום נחמד בחולון, על הגג. אני מזמין אתכם, יש שם קצת יותר נגנים, קצת יותר עניינים. אני לא יודע מה יותר טוב, אבל אני מזמין אתכם יום חמישי, בערב. כי מיליוני אנשים לבד, ואם כבר לבד, אז שיהיה בתנועה, שנתחמם, שלא נתפעל.
תודה רבה לכם, תודה רבה לבית היוצר, תודה רבה לערוץ 24. כיף. יש זמן נהדרן, אמרו לי, אז אנחנו נסיים בשיר שמיכה ואני נפגשנו אחרי פירוק של להקה לכתיבה, אולי פעם אחת, תכלס. והייתה שם איזה פרט של השראה שהוליד השיר, שכל ילד הקדיש אותו לילדה, ילד שהכיר את השיר, כן? נער לנערה, לא יודע למה אני שם משקפי שמש, אבל פשוט האורות לוקחים אותי למין צלילה. נער לנערה, בחור לבחורה, גבר לגברת, עץ לעצה, וכל דבר זכרי בעצם הקדיש את השיר הזה לכל דבר נגבי, ומיכה כתב את השיר הזה למדינה, ואני הלחנתי, וזה בעצם שיר אהבה למקום הלא פשוט הזה שלנו, שנקרא ארץ ישראל, ואני באמת אוהב את המקום הזה, אנחנו צריכים לשמור עליו, ואנחנו צריכים לשמור עליו בעיקר דרך אהבה בינינו, דרך חיבור אחד לשני, דרך דאגה לאיש הזה שזרוק שמה כי הוא נרקומן, ולבת של השכן שמצטלמת ערומה, ולתופעות עזויות של נשים מוכות ולא עלינו, כל מיני דברים. כי אם לא נדאג לזה, זה פשוט יגע לנו גם. זה כמו שהמשבר הזה התחיל, אתם רואים? זה התחיל במקום מסוים ואמרנו, זה לא שלנו. ופתאום זה הגיע לזה, זה לא שלנו. ואז פוטין אמר, אני רגוע, כי זה לא יגיע לרוסיה. ופתאום כל רוסיה. זה אומר שאנחנו ככה שמנו את העולם על כף היד, והכל פה של הכל. אבל השיר הזה הוא לארץ ישראל לקראת יום עצמאות, אולי הכי פנימי ומיוחד שמחכה לנו. על רקע של יום השואה ויום הזיכרון, ומי אוהב אותך יותר ממני? אביב יודע שהגיע הזמן לאן האוניות מפליגות לאן מי אוהב אותך יותר ממני מי מצחיק אותך כשאת עצובה עד מתי תשאר לי ולמה את שותקת למה יש מלחמות וכאב? למה אלוקים לא מתערב? למה כשאת כאן זה עושה לי טוב? למה יש אנשים שחיים ברחוב? ואיך האביב יודע שהגיע הזמן לאן האוניות מפליגות? Yeah.
דעתי שלי. למה את שותקת? תודה רבה.